השן שהתנדנד לה הילד. כתב מאיר שלו ואייר מישל קישקה. פעם אחת בתוך פה של ילד אחד גרה לשן נחמדה במיוחד. בתוך הפה היה חושך מצרים, והייתה גם לשון, והיו עוד שיניים. ואם הלשון דיברה לו יפה, הם נתנו לה נשיכונת, תשמרי על הפה. אבל כשהילד פיהק, או אכל, או דיבר, או צחק, הפה נפתח ואור נדלק. הנה השיניים השכנות, הנה הלשון, וזאת היד וזה חלון. אוי, כמה חוץ וכל כך הרבה נוף, הכל כה יפה, מתוק האור וטוב. הנה ספר על חיות, ובו תמונות ואותיות, ואם את המבט נרימה, מעל הספר מחייכת אמא. הכל כה מעניין, אבל שיניים אוהבות להיות בחושך פנימה. וגם ללעוס הן אוהבות, לנגוס, לטחון, לחתוך לחתיכות. בבוקר קורנפלקס או טוסט, בצהריים שניצל, לפנות ערב פירות, ביצה מקושקשת, חביתה או עין, ולפעמים יש שיטפון של מיץ או של מים. ופעמיים ביום השן נפגשת עם הגברת משחה, ועם הגברת מברשת. צחצוחים, ארוחות, כך חלף לו הזמן. כל השיניים יושבות במקומן, וגם השן שלנו כאן. עד שערב אחד, קצת אחרי שנרדמה, התעוררה. אוי ואבוי, איזו מהומה! מה קרה? משהו זז, היא אמרה לעצמה. מתנדנד מצד לצד. מוזר מאוד וגם כואב לי קצת. שומו שיניים, אני נבהלת, אוי ואבוי, מתנדנד לי הילד. פתאום נפתח הפה, אצבע נכנסה, נוגעת, לוחצת, בודקת, מנסה. אמא, קרא הילד, התעוררתי, אני לא ישן. בואי מהר, מתנדנדת לי שן. השן התפלאה, סליחה? זה אתה שמתנדנד לי, ולא אני לך. אמא באה ושמחה, יש לי ילד גדול, שן ראשונה מתנדנדת, עוד מעט היא תיפול. אל תדאג, זאת שן חלב בסך הכל. נשקה, חיבקה והתרגשה, בקרוב תצמח לך שן חדשה. השן התרגזה, בשום אופן ופנים, אם מישהו ייפול פה זה הוא ולא אני. ולמה את קוראת לי שן חלב? כי אני עוד קטנה? אם אני שן חלב, אז הוא ילד שמנת ואת אמא גבינה. ויהי ערב, ויהי בוקר, הזמן ממהר, עוד לילה, עוד יום, שבוע עובר, והילד הזה מעצבן, מתנדנד לה יותר ויותר. כבר קשה לה לנגוס בתפוח, ועל גזר אין מה לדבר. מה יהיה? היא כעסה, בסוף לא אוכל לאכול אפילו דייסה. היא דחפה מימין, היא משכה משמאל. מתי כבר ילד סוף סוף ייפול? אולי יקשור אותו בחוט לידית של הדלת? אולי לרצועה של כלב ואזרוק מקל? אוף, הילד הזה להתנדנד ומתנדנד, אך ליפול הוא לא נופל. עד שבוקר אחד, ואולי לעת ערב, כבר רק טיפה היא הייתה מחוברת. ושוב הדפה, ולחצה, ודחפה, והתאמצה, עד שפתאום, טק, היא נחלצה. אמא, בואי, הילד קרא, בואי מהר, השן שלי נפלה. אמא באה התרגשה, נכון מאוד, ממש נפלא. לך לישון, עצום עיניים, בבוקר תמצא מתחת לקר מתנה מפיית השיניים. גם השן התרגשה, כמה טוב, הוא נפל לי סוף סוף. היא קישתה את הילד, קשרה לו סרט, היי דד, אני כה מאושרת. הניחה אותו מתחת לקר, שכבה במיטה, כבר היה מאוחר, אך לישון לא ישנה. שכבה וחיכתה לפיית הילדים, שתביא לה מתנה.
ואכן, הלילה עבר, הגיע מחר. מתנה לה המתינה מתחת לקר, קופסה עם מכסה, מבריקה, נהדרת. תודה, היא אמרה, מתנה לתפארת. ומאז היא שמורה בקופסה למזכרת. שוכבת בה בחושך, כמו ששיניים אוהבות. מחכה ומצפה ומקווה תקוות. דוממת ושקטה, אבל בתוך תוכה הלב שלה נרגש. בקרוב היא בטוחה, בקרוב ממש יצמח לה ילד חדש.